ולצערי הרב, מה שאנחנו רואים בימים האחרונים, ובעיקר היום, זה פוליטיזציה שנכנסה לתוך הדת, הן מימין והן משמאל. אני זוכרת ימים שבהם חברת הכנסת שלי יחימוביץ' ואנוכי היינו פה על הדוכן הזה ודיברנו על השבת כעל היום הסוציאלי שבו אנשים שגם אם אינם שומרים שבת, זה יום המשפחה. זה היום היחידי שבו הילדים לא לומדים ונמצאים בבית ואולי יכולים לנהל איזשהו שיג ושיח עם ההורים שלהם. מה שקורה היום, ושלא ידברו איתי על חופש בחירה, בטח לא מהאגף הזה, כי אינני מאמינה שלמישהו פה במחנה הציוני היה חופש בחירה לגבי החוק הזה. הייתה משמעת סיעתית, ויש פה משמעת קואליציונית, ומישהו ניסה לעשות גם משמעת אופוזיציונית. ואני, שלא יחשדו בי, אני בחורה שומרת מסורת. גדלתי בבית שבו המסורת הייתה נר לרגלינו, אבל היה לנו גם פלורליזם לבחור, וכמו שאתה מכיר את המשפחה, חלקם עם כיפה על הראש, חלקם נוסעים בשבת, אבל לעולם לא ידליקו אש ויכבדו את השאר. 15 שנה חייתי וגידלתי את הילדים שלי בקיבוץ מסילות, איתן ברושי, ואני חייבת לומר דבר נורא פשוט. נהניתי לראות את החברים בקיבוץ חילוני הולכים עם הילדים שלהם ואת הסבים והסבתות, נהנים מהנכדים שלהם, ואוי ובוי אם מישהו היה אומר להם לעזוב את הכל עכשיו וללכת לעבוד, כי מישהו צריך לפתוח עכשיו את המרכול. קיבוץ חילוני. אני גרה היום ביישוב שהבסיס שלו הוא על תארת האכלה אחד של השני, על יישוב של דתיים וחילונים ביחד, ויש בינינו משפחות של צד אחד, שהורה אחד הוא דתי והורה אחד הוא חילוני. אבל כאשר אנחנו באים ואנחנו אומרים, אחרי שהחריגו בחוק הזה את המסעדות ואת בתי הקולנוע ואת התיאטראות, ואנחנו מדברים על המרכולים, מי אותם אנשים שיעבדו במרכולים? אדוני היושב ראש, מי הם? הקופאית והמאבטח. בעל הבית יישאר בבית ויספור את הכסף שיש לו ביד. כשאנשים יאלצו לבחור שאם לא יעבדו בשבת, גם לא יעבדו במהלך השבוע, כי לא יהיה מי שיעסיק אותם. כשאתה בא לרעיון עבודה ואומרים לך, אתה יודע שעובדים פה בשבת, הוא יגיד, אבל אני שומר שבת, באותו רגע נסגרה בפניו הדלת. כשמדברים על כפייה דתית, טולו קורה מבין עיניכם. כי הכפייה שהיום נעשתה פה על ידי האופוזיציה, אפילו לא היו מוכנים לנהל את השיח של הסוציאליזם במדינה מתוקנת שבה יש שבת מנוחה, יום מנוחה לאותם אנשים עובדים, שאין להם אפשרות בחירה כי הם חיים על שכר מינימום, הם צריכים להבטיח שיהיה להם גם מי שיביא פרנסה הביתה. אני רוצה להגיד לך, כשדיברנו על מקדונלד, ששם דובר על ילדים ועל נערים, ואם יעבדו בשבת או לא יעבדו בשבת, היה את דרור ישראל, שזה המחלקה המשפטית של תנועות הנוער. אני ראיתי את כל חברי הכנסת, מסיעת העבודה, מסיעת המחנה הציוני, נעמדים אחד ואחד, ובאים ומדברים למה צריך להשאיר את יום השבת יום חופשי ולא לקפות עבודה, גברתי, כי המוחלשים ביותר הם אלה שיקפו עליהם. אז אל תקפו עלינו, ואנחנו לא נקפה על אחרים. ואני רוצה לסיים את זה במשפט. יכול להיות שכל הסיפור פה לא צריך להיות בידי שר הפנים. יכול להיות ששר העבודה צריך לתת את דעתו מהו יום המנוחה, ואיך אנחנו מבטיחים שהאוכלוסיות המוחלשות לא תאלצנה לוותר על היום היחידי שלהם עם הילדים, כי הם אם יוותרו עליו, תודה. לא יהיה להם לא משפחה, או לא יהיה להם עבודה. תודה רבה. וזה בחירתה של סופי.